צהריים טובים לכם. אני סלים מאיר סביחת, הבעלים של קינגס רוד בר רסטורנט, המסעדה המפורסמת בצ'לסי לונדון. אכן כך, זה הסניף שלה בישראל. מאכלים אוניברסליים, שניצל ונאי ועד פיש אנד צ'יפס, עד סלטים מזרחיים, כבש ממולא, סטייקים למיניהם, פירות ים למיניהם. אנחנו מקבלים גם ערבים מסגורים לימי הולדת, ימי נישואים, אווירה צעירה, הרגשה נינוחה, שירות אדיב, מחירים מאוד סבירים וגם אלכוהול מסביב לשעון. תרגישו בנוח במקום חדש, חדיש וצעיר, ואתם תרגישו אווירה ממש ממש יפה כמו במוזיאון. אנחנו נשמח לשרת אתכם נאמנה, שירות אדיב, מהיר, אוכל טעים. אהלן וסהלן, ברוכים הבאים.